שלום רב, שמי סיגל מגן, ואני מאוד אוהבת את התרבות היפנית. מאוד משתדלת ללמוד דברים שקשורים ליפן. לרגל יום כיפור חשבתי על המילה סליחה. עד כמה שאני מבינה, ביפנית יש שתי מילים מרכזיות לעניין. אחת מהן זה סומימסן, והשנייה היא קומנסאי. סומימסן, אם אני מבינה נכון, זה יותר כמו excuse me באנגלית. קומנסאי זה יותר בקשת סליחה על משהו רע שעשיתי. אז ניסיתי להמחיש לעצמי את העניין, כתבתי דקלום קטן. סומימסן, סליחה אדון, מה השעה אצלך בשעון? סומימסן, סליחה גברת, אני עוברת עם חבילה גדולה. קומנסאי, אני מצטערת ואני מבקשת מכם מחילה. אז אני מקווה שהצלחתי להעביר משהו ממה שלמדתי ביפן על נושא הסליחה. ואם עשיתי פה איזושהי טעות חמורה בעניין, אז קומנסאי.